עכשיו תרימו ראש, תרימו ידיים, תשארו ולעבור. אם שיש סחרחורת, רק חצי דרך את זה, לעשות. ותסתכלו לזמן קדימה. מי שמרגיש בטוח, תוריד ידיים ותסתכלו מאחור. בסוף, תוריד ידיים. עכשיו תרימו ידיים, תשארו ולעבור. נעשה עוד שלוש כאלה. Thank you.
4, עוד 4, 1, 2, 3, 4, עוד 2, 5, 4, 6, ומוכרים לכאן, הקודם כבר מגיעות בסוג הקודם כבר בכלל, ונתק לו שתיבר עניין קודם. Мордикин Кадима, Ряше, Мердикотов. Полезный Кадима, он говорит, что какой-то план, какой-то план, где он потом хакнет. Штай, Шамлёш, Арка, Одара, Эйха. Штай, Шамлёш, Памахона, Арка, Эйха, Кацедер, Эйха. זה יעזור לנו להרים את הרגליים.
למשך השש עד הרוגות. רגליים נשארות. נעשה רוץ במסאז'. הרגליים כל הזמן נשארות. עוד ברגליים. להרים רגליים, לנתק אגם, לסגור מיטה. בסדר? תביא אותה עוד רגליים קצת מעבר לראש. קודם כל תוריד אגם, חוליה אחת, חוליה. על המיטה עד הסוף. בסדר? אחת רגליים. נשארות. נעשה עוד ארבעות האלה. לנתק, להגיד, תוריד אגן, חוליה, אגן, חוליה, תמיד עצר אגן, אחת רגליים. עוד שלוש, רוץ במסאז'. Thank you.